צהריים טובים, אני שמחה לארח כאן היום את חברתי נעמי ויינשטיין, אישה עצומה, ואנחנו מתארחות בפלטפורמה של שרשרת נשים בפודקאסט הקהילתי 555. ואני התראיינתי כאן לפני כמה שבועות, וכל הרעיון, פשוט חשבתי כבר על הרעיון שאני עושה עם נעמי, כי נעמי היא אחת הנשים העצומות שנכנסו לחיי לפני בערך 3 שנים, והיא לא סתם אישה, היא אישה שלא מפחדת להשתנות, ולא פעם אחת, שוב ושוב ושוב ושוב. היא התחילה כאדריכלית, והיום היא סופרת ויזמת, ומנחת קבוצות נשים, ומעבירה נשים בתהליכי עומק, וכתבה ספר, ויוצרת קלפים בבינה מלאכותית. ומה אני אגיד? נעמי, אני לא אגיד את הגיל שלך, את אולי שתציגי את עצמך, אבל מבחינתך גיל הוא לא סוף, הוא רק התחלה. אז נעמי, אנחנו פה כולם מחכים לשמוע על איך העצימות הזאת התחילה. אולי תספרי לנו בכמה משפטים. אז אני אספר לכם קצת על עצמי. אני בגיל 70 פלוס פלוס. אני אימא ל4 ילדים ול4 ילדים שבלב, שזה הקלות שלי והחתן שלי, סבתא ל9 נכדים וגם לנין מתוק. אני בעיקר מאוד גאה במשפחה שלי, מכיוון שגם בספר כתבתי הם עמודי התווך של החיים שלי, בגלל שבאמת החיים שלי עברו הרבה תהפוכות והרבה טלטלות, והתחלתי את הקריירה שלי באמת כאדריכלית. היה לי משרד במשך 35 שנה, שעסק בעיקר במגזר העסקי והציבורי, אבל תמיד כשהתנהלתי, גם כשניהלתי פרויקטים מאוד גדולים, אם זה ל600 איש או למשרדים של 10 אנשים או למבנים ציבוריים, תמיד ידעתי שיש אנשים שנכנסים ובאים בבוקר לעבודה, ואני צריכה בעצם להתנהל גם מולם. וכשאני תכננתי מרחבים ציבוריים או עסקיים, ידעתי שאני צריכה לחשוב גם על האיש או האישה שבאים לנקות בסוף היום, גם על המנכ"ל, גם על אנשים שיושבים באופן ספייס, גם בחדרים, ומשם אני חושבת זה היה הבסיס אחר כך לכל מה שאני עושה היום בחיים שלי. בגיל 50 וקצת, כשהיו לי באמת חיים נפלאים, הצלחה עסקית, זוגיות אוהבת מבחינתי לפחות, ילדים, כבר הייתי סבתא ל2 נכדים, הלכתי ללמוד באוניברסיטה לימודי מגדר ולימודי מזרח אסיה, כי רציתי עוד להרחיב אופקים, טיפלתי, התנדבתי במרכז נפגעות תקיפה מינית, החיים שלי באמת היו ממש מלאים, ואז ביום אחד הכל התמוטט. זה כמו באדריכלות מושג אבן ראשה בקשת רומית עתיקה, ואז האבן שנמצאת שם למעלה, אם מוציאים אותה, כל הקשת מתמוטטת. ואכן הקשת של חיי התמוטטה. ומפה והלאה התחלתי באמת תהליכים מטורפים לחיי. אני חושבת שאולי מה שמגדיר אותי היום במבט לאחור, כשאני מסתכלת על זה, זה אומץ. והתהליכים האלה הובילו אותי למקומות שלא חשבתי ולא שיערתי. הטייטל שלנו זה לחלומות אין פג תוקף, ובאמת לפעמים החלומות הן יותר מציאותיים ומגיעים יותר מאשר באמת אנחנו מסוגלים אפילו לחלום על זה או מסוגלות לחלום על זה. עברתי יבשת, עברתי לגור על יד ילדיי בארצות הברית 9 שנים, לפני 4.5 חודשים חזרתי לישראל. רגע, נעמי, אנחנו עוד דקה, אנחנו נעבור לרעיון המלא ואז תוכלי להרחיב, אבל אני רוצה בדקה הזאת שמי שימשיך איתנו ל-25 דקות הבאות, הוא ישמע על קהילה שהקמת, על סטארט-אפ שהקמת, ואני רוצה שאנשים יבואו איתנו הלאה, מתוך מקום של בדידות של נשים, קהילה לגילאי 60 פלוס, ספרי לנו בכמה מילים.
הקהילה הזאת נקראת גולדן אאואר, זה בעצם סטארט-אפ שהתחלתי לפני 4.5 חודשים, דקה לפני שחזרתי לישראל, אנחנו נרחיב על זה ונספר על זה, ואנחנו נזמין נשים לקהילה הזאת, אבל המוטו של הקהילה שאין, לא תהיה אישה בעולם, 60 פלוס, שתרגיש באיזשהו נקודה, רגע של בדידות, ושאין לה עם מי לשבת ולדבר. נפלא. ועכשיו נמשיך הלאה. נפלא. אז לכל מי שיצטרף עכשיו, או כל מי ששמע את הפתיח, אני רוצה לסכם ככה בשתי מילים שלמעשה, במהות, את אדריכלית. והפכת, שמת לב שאת לא רק רוצה לעצב את החומרים ואת החללים, אלא יש בזה הרבה יותר, ואת יכולה גם לעזור בעיצוב של הנפש, של המהות, של החלומות שלנו, וזה למעשה בזה את עוסקת. אז כשחייך התהפכו, ויש ספר שכתבת על כל הנושא הזה, אז אני מזמינה החיים בממשותם, שניתן לרכוש את זה, וספרי אולי גם, אולי על הספר. תתחילי מי הספר ואיפה אפשר לרכוש אותו. אני אתחיל מהספר. הספר נקרא ממשותם של החיים, התחלתי לכתוב אותו בגיל 70, הוא נולד בעצם תוך איזשהו רגע של צורך, הילדים אמרו לי, אמא תספרי על החיים שלך, אוקיי, מה אני אספר על החיים שלי, אני לא האישה הראשונה שנבגדת ולא יודעת, ואז באיזה הערה של אמצע הלילה, אני גם קצת מתקשרת, אני מטפל בתטא הילינג, אז יש לי את היכולות האלה, אני מתעוררת באמצע הלילה עם השם של הספר, ממשותם של החיים, איך אני אכתוב את הספר? מפגשים של 11 נשים וגברים בקורס ניסים, שזה קורס שעברתי כשהתהפכו חיי, יחד עם אבי יסעור ואפרת שר שלום, ודרך הסיפורים של האנשים, שכל אחד נמצא באיזה קרוס רוד של חייו, והוא צריך להבין, והיא צריכה להבין, שכדי להמשיך הלאה או למצוא את הייעוד של החיים שלנו, את הדרך הנכונה ואת השביל הנכון לחיים שלנו, אנחנו צריכות וצריכים קודם כל לעבור תהליך של סליחה אישי לעצמנו, ומשם לאחרים, ומשם אנחנו בעצם מוצאים את הייעוד שלנו. והספר פשוט נכתב מתוכי, הוא מדבר באמת על 11 נשים גברים, הדמות היחידה בספר שהיא אמיתית היא אווה, שזאת אני, וגם השם אווה נכתב בתוכי. אני הייתי כותבת בכל מקום, בטיסות, אני טסה המון כי הילדים שלי מפוזרים בעולם, ואני מוצאת עצמי כל הזמן בשדות תעופה ובטיסות, בטיסות, בבית, בכל מיני סיטואציות, לפעמים קוראת את מה שכתבתי, ואני בוכה מהתרגשות, כי אני לא מבינה מאיפה זה הגיע. וככה הספר נולד, והוא יצא לאור בעברית, ואז התחברתי לאי-בוק פרו, ומשם הספר בעצם תורגם לאנגלית, הוא נקרא Living Guilt Free באנגלית, הוא באמזון, אבל הוא גם נקנה, הזכויות שלו נקנו גם בהודו, הוצאת ספרים הכי גדולה בהודו, ובשני הוצאות ספרים בסין, אז ליטרלי אני מופצת בחצי העולם, בחצי האנושות, ובהמשך בעצם גם יצרתי ערכת קלפים שנקראת, The Whisper of the Butterfly, לחישת המלאכים בעברית ובאנגלית, אלה קלפי השראה שיצרתי יחד עם לימור מתתיהו חיים, שמלווה אותי בעצם מהרגע שהספר יסיים, והייתי צריכה ללמוד לשווק אותו, כי לשווק אדריכלות אני יודעת, ספר פחות, יצרנו את זה ביחד, כשאני כתבתי את התוכן, היא עשתה את האיורים המדהימים, ובאמת קלפים, כל מי שרואה אותם מתרגש מאוד, גם יש סיפור מאוד מרגש מאחורי הפרפר, כי אתם רואים אותו גם פה מצד ימין, וגם על כריכת הספר. כשאימא שלי הובלה לאושוויץ ברכבת, אימא שלה שכנראה, היא הייתה בת 15-16, אימא שלה כנראה ידעה לאן מובילים אותם, והיא אמרה לה, תדעי לך שכל פרפר שמגיע לפתחך, זו נשמה שבאה להגיד לך שלום. ומאז פרפרים מלווים את חיינו, לא רק שלי, של כל המשפחה, ובעצם הפרפר הזה זה מחווה לאמא.
ומשם באמת הלכתי ללמוד בווינגייט הנחיית קבוצות, למדתי הנחיית קבוצות במשך 2 שנתיים, התחלתי במקביל לעבודה באדריכלות להנחות קבוצות, נשים. החיבור לנשים בעצם קרה כשחיי התנפצו, כי כל העבודה האדריכלית שלי וכל התעסוקה שלי הייתה בעיקר מול גברים, ופתאום כשהחיים שהתנצפו הבנתי מה הפסדתי, הבנתי איזה כוח נשי, זנחתי אותו, חזרתי לחברויות שהיו מפעם, אבל הכי התחלתי לבקש חברות מנשים, שזה מטורף וזה מדהים וזה מרגש, וככה גם אנחנו הכרנו, כי בעצם אני, נכון. לימור חיים מתתיהו אמרה לי, את חייבת לפגוש את כרמית, היא טורבו כמוך, ואנחנו שתינו קבענו פגישה באתי לישראל לביקור במסעדה, לא ידענו את מי אנחנו הולכות לפגוש, לא הכרנו, לא כלום, לא ידענו שום דבר על החיים שלנו, וישבנו 3 שעות, והנה, מאז אנחנו ביחד, כאילו, וככה זה קורה מאז לך ולי, החברויות האלה, הנשיות הזאת, ועוד מעט נדבר על הרגע, בו הגולדן אאואר צץ כתוצאה מכל העניינים האלה. כן, אז אני רוצה רגע לחזור למפגש הזה שלנו, שאני מנהלת קהילה, ואני רואה את הפרופיל שלך, ואני רואה אישה בלונדינית, עד אז היית בלונדינית, עם עיניים כחולות יפות, ואני כל הזמן אומרת, אני גם מנהלת קהילה של 24,000 סבתות, שנקראת סבתא בסטייל, ואני אומרת כל הזמן לסבתות, תתחילו אחת עם השנייה. אז ליטרלי זה מה שעשיתי איתך, ואיך שהתקשרתי, אמרת לי באמת, לימור מתתיהו גם דיברה עלייך, אז הסרנדיפיטי, כבר המפגש כבר היה מבושל עבור שתינו, ואז את יושבת מולי ומספרת לי את סיפור חייך, ומגישה לי את הספר, ואני מגישה לך את המשחק שעשיתי, ואני אומרת, אלוהים אדירים, הם כל הפחדים, מי רוצה לקרוא את הספר הזה בכלל? אני נשואה, די באושר, כבר עוד רגע 40 שנה, ואני אומרת, רגע, שלא יקרה לי גם דבר כזה. ואז הספר שכב אצלי ליד המיטה. אני קוראת כל יום, אבל הוא שכב ושכב ושכב, ואני אוהבת לקרוא ספרים מצחיקים, אז זה לא היה בז'אנר שלי. ואז יום אחד הרמתי אותו, וקראתי אותו בבינג' עד 5 בבוקר, והתקשרתי אלייך, חיכיתי שתתעוררי בבוקר. בעיניי זה עד היום, קראתי הרבה ספרי העצמה, זה הספר העצמה הכי טוב שקראתי, נקודה. תודה. ממש. ואז הקלפים והמשך הפעילות והמפגשים, וכבר עשינו הרבה מפגשים ביחד, ובכל מפגש נשים יוצאות נפעמות, ואת באותו זמן גרה בכלל באטלנטה, די שיקמת את חייך בזוגיות שלישית. תספרי רגע, אולי ב2 דקות, על אטלנטה, שאני רוצה שתסיימי את הסיפור עם אטלנטה, על זה שאת יושבת על המרפסת רגע יום אחד. אוקיי. קיצור, הגעתי לאחד מערי הלוויין של אטלנטה, לגור על יד ילדיי, התחלתי לנהל קבוצה דרך IAC, זה Israeli American Community, פתחתי קבוצה וליוויתי קבוצת נשים במשך הרבה מאוד שנים, עד היום דרך אגב אנחנו בקשר, זו הקבוצה היחידה שנשארה בארגון שעד היום בקשר, הנחיתי את הקבוצת נשים, היו לי חיים מלאים, הנכדים והילדים והעשייה, והכל היה נראה, הזוגיות, הכל היה שהכרתי שם, הכל היה נראה בסדר ומבטיח, אבל משהו שם ישב, הגעגוע לארץ, הייתי מגיעה לארץ כל 3-4 חודשים, כי היה לי פה בן ונכד, כלה, נכדים, ויום אחד... וחברות. חברות מאוד קרובות, כי אלה היו הקאדר שבאמת של החברות שלי, והחלטתי לחזור לישראל. זה לא היה פשוט, אני לא אשתף פה את התהליך, כי זה באמת היה תהליך של 2 רגשי, לא פשוט, כשהילדים מאוד תמכו בי בנושא הזה, ואז מכרתי את הבית, המחולה כבר הייתה בדרך לישראל, ועברתי לגור באיזה דירת ביניים כזאת עם פטיו, אטלנטה בכלל, ג'ורג'יה בכלל, יושבת בתוך יערות, אסור לקרות את היער, וישבתי באיזה קומפלקס כזה בפטיו,
ושישי צהריים, ופתאום הרגשתי רגע של בדידות, אבל זה לא באמת, או שיעמום, זה לא באמת שמשעמם לי, זה לא באמת שאני מרגישה בדידות, אבל כן, זאת הייתה מין תחושה עמוקה כזאת, בא לי לשבת לקפה עם מישהי, אולי שאני לא מכירה, מישהי אני לא יודעת עליה שום דבר, ואמרתי, אני גרה בקומפלקס עם 180 דירות, אולי יש מישהי פה בתחושה כמוני, ואז איך שאני במחשבות, מתקרבת אליי איילה, ממש איילה, דיר, 2 מטר ממני, והיא מסתכלת לי לתוך העיניים, שזה היה רגע מכונן ומדהים, ואני אומרת לה, את מאוד יפה איילה, ואת מאוד נחמדה, אבל איתך אני לא יכולה לשבת לקפה. ומאותו רגע בעצם, כאילו ניצת הרעיון וניבט הרעיון, להקים קהילה בינלאומית לנשים 60 פלוס, למפגש של קפה אחת מול אחת בכל העולם, על בסיס מיקום ושפה. ואיך שאני חושבת על הרעיון הזה, עולה לי באינסטגרם חברת בייס 44 שעושה אפליקציות, ואני כותבת שם את הרעיון שעלה לי, ופתאום בום, עולים לי כמה שמות, ואני בוחרת את הגולדן אאוור, כי זה היה נראה לי באמת כל כך מזוקק וכל כך מתאים למה שאני חושבת. 3 ימים אחרי זה אני יושבת מול לימור חיים מתתיהו, בשיחה בכלל על דברים אחרים בחיים שלי, על פעילויות אחרות לחיים, ואני מספרת לה, והיא מסתכלת עליי והיא אומרת לי, את מבינה שיש לך סטארט-אפ? ומאותו רגע הכל התגלגל, עם בדיקות דמוגרפיות, ונכנסתי להרווארד למאמרים, מסתבר שבהרווארד יש ממש יחידה היום שעוסקת בבדידות אצל אנשים, זו מכה בינלאומית בארצות הברית מאוד מאוד חזקה, וזה לא משנה אם יש לך בבית, אם את נשואה, אם יש לך חברות, אם יש לך תעסוקה, עדיין המקום הזה של בדידות יושב שם, והחוקרים הגיעו למסקנה שזה אחד בעצם הטריגרים הכי גדולים למחלות, שאין לכם מי לשתף ואין לכם לדבר, כי גם כשאת יושבת ומדברת עם חברות שאת כבר מכירה, אז הן כבר מכירות אותך, את מכירה אותם, ובסופו של דבר שיחה מתנהלת על אותם דברים over and over again, אבל כשאת באה להיפגש עם אישה שאת לא הכרת לפני זה, את לא יודעת עליה שום דבר, את דף חלק, היא דף חלק מולך, זה המקום והרגע אולי הכי נוח לשתף דברים, גם את הדברים הכי אינטימיים, פתאום את מוצאת את עצמך, מדברת על דברים הכי אינטימיים, ואני זוכרת אפילו את השיחה שלך ושלי, אנחנו לא ידענו אחת על השנייה שום דבר, ופתאום מצאת עצמנו משתפות כאלה דברים אינטימיים, שזה היה, זה הדהים את שתינו אחר כך, אני זוכרת שדיברנו על זה, איך ברגע אחד, עכשיו, אני אומרת, הניצוץ הזה יכול לקרות ברגע, הוא יכול שלא, את יודעת, זה לא היה וואו, אז אוקיי, אז עוברים לאישה הבאה, אבל זה בעצם הבסיס של הגולדן אאוור, ואז הקמתי קהילה בפייסבוק, באנגלית ובעברית, אז יש גולדן אאוור ויש גולדן אאוור גלובל, שזה באנגלית, ואנחנו היום בתהליך ממש של עשייה של סטארט-אפ, אני יושבת בפגישות עם אנשים, אני ממש מרגישה כמו איך לקרוא לזה, במגרש של הגדולים, וזה מצחיק, כי אני גדולה והרבה מאוד שנים מהם, אבל כן, זה הרגשת בהם כולם הרבה יותר צעירים ממני, בשנות ה-50, גג 55 שלהם, ויש לי גיבוי מהילדים שלי, כולם אנשי הייטק, אז הם מגבים אותי מאחור, וכן, ואנחנו מתקדמים בדבר הזה בקצב מואץ. טוב, כשאת תדליקי את הפעמון בנסדק, אז את תשלחי להם קישור של התוכנית הזאת, ותגידי, פה שמעתם על זה בפעם הראשונה. עכשיו, אני רוצה, היה עוד משהו שרציתי לשאול אותך, זה למעשה, את עברת איזושהי דרך, אני רוצה רגע לעשות איזשהו סיכום, כי לא סתם אישה קמה בבוקר ואומרת, יש לי סטארט-אפ. זה איזשהו מיינדסט מסוים, שאולי לך נראה כמובן מאליו, אבל הוא לא, הוא נבנה. יכול להיות שקיבלת איזושהי מתנה,
אבל את פתחת דלת עבורה. זה לא שמישהי יושבת, צריכה להיות איזושהי הקשבה. אז השאלה אם זה צריך להגיע לתחתית כדי לראות את האור, או אם את צריכה להעביר איזשהו מסר. יושבת עכשיו פה אישה, בת 40, שאין לה עבודה, והילדים שלה גדולים, או שהיא פתאום לא מוצאת את עצמה במסלול חייה, והיא אומרת, טוב, חוכמה גדולה, הילדים שלה בהייטק, ואז היא מדברת לי פה עכשיו על אנג'לים ועל בייס 44, אבל איפה היא ואיפה אני? אם יש משהו שאת יכולה להגיד לכל אחד, שדיברנו על בדידות, אז הרבה פעמים זה מגיע, זה לא פעם ראשונה שהרגש את הבדידות. זה לא פעם ראשונה, ואני חושבת שהרגע שהדבר הזה ניטה בי, זה הרגע של בדידות, כשבעצם הבנתי שחיי התנפצו, ולא ראיתי קרן אור, ואני מבינה את התחושה הזאת. אני גם מלווה, מעבר למרכז נפגעות תקיפה מינית, היום אני מתנדבת בארגון סהר, שזה ארגון לעזרה נפשית ראשונית בצ'ק, ואני רואה שאנשים, ולא משנה באיזה גיל, יושבים מדברים, יש שם את המקום הזה שאין לי את מי לשתף באמת, ברגעים הכי קשים והכי של בדידות שלי, ואני לא ראיתי קרן אור. אני אומרת לך, אישה או גבר שיושבים עכשיו ומקשיבים לדבר הזה, יש את הרגע הזה, יש את הקטע הזה שכולם אומרים לך, דווקא לא יהיה בסדר, את תראי, תסתכלי על עצמך, תראי איזה אישה נהדרת את, ומה עשית עד היום בחיים, ואת לא רואה את זה, את לא מסוגלת לראות את זה, אבל אני חושבת שב-back of my mind, אני ידעתי שאני אצא מזה יום אחד, ולקחתי עזרה. זה הדבר הכי חשוב שאני רוצה להגיד לכם. תיקחו עזרה, לא להתבייש לומר, אני האישה החזקה, הפמיניסטית, המצליחנית, מה לי ולעזרה? כן, ברגע שאת פותחת עצמך לעזרה, פתאום הדלתות מתחילות להיפתח, את הולכת בשביל, השביל לפעמים חשוך, אבל יש דלתות בדרך, וכמו בציור, בצד של המסך שלי, לפעמים את פותחת דלת, ואת רואה חושך, לא רואים שם שום דבר, ואז את סוגרת את הדלת, לפעמים הדלת נפתחת, ואת רואה אור, ואת מתחילה לפסוע, ועוד אור ועוד אור, לפעמים מגיעים לדלת חשוך, וזה לא, אבל האומץ הזה, והיכולת הזאת, כשאת מקבלת עזרה, להתהלך בשביל הזה, ולראות את הדלתות האלה שנקרות בחייך, זה המסר אולי שהכי חזק שאני יכולה להעביר, לאנשים שנמצאים באיזשהו באמת רגע בשביל בחיים שלהם, שהם לא רואים שום דבר. נכון שאתם רואים אותי היום, אני יצאתי מזה ואני מצליחה, ויש לי זוגיות נהדרת חדשה, הכל כאילו הפי, אבל זה לא הכל הפי, יש בתוך ההפי הזה הרבה שלבים בדרך, שהם פחות נעימים, הם פחות טובים, אבל אני פעם אמרתי לילדים שלי, תצאו לחיים שלכם, החיים הם גלגל ענק, תשתדלו גם ברגעים הכי נמוכים להיות על המושב למעלה של הגלגל הענק, כי מהמושב למעלה יורדים אבל עולים ויורדים ועולים, אבל אם אתם תשבו רק על המושב למטה, זה לא יזוז. ואני חושבת שזה המסר שנתתי לילדים שלי, וזה גם המסר לחיים שלי, האומץ, ואולי באמת מה שמאפיין אותי, כשאני מסתכלת היום אחורה, זה האומץ. הייתי במלכת המדבר, גם כחלק מהתהליך ריפוי שלי, והגענו למקום של אומגה, לעבור בין הר להר, לטוס על אומגה, פחד אלוה ממעל, ואני אומרת, אין לי ברירה, כאילו אני חייבת לעשות את זה, פתאום היה רגע של ערפל בצד השני, ואני עומדת, את הרגל הראשונה זה היה מאוד קל לעזור, אבל הרגל השנייה זה החלק הכי קשה, וזה תמיד הדימוי שלי למצבים הכי קשים, לשחרר את הרגל השנייה ולעוף לצד השני, כשיש שם ערפל, זה אולי הרגע הכי קשה, אבל תעשו את זה, תעשנה את זה. זה נורא קל להגיד לי, אבל זה נורא קל להגיד,
אבל אני הייתי שם, אני יודעת שזה קשה להקשיב לזה וזה קשה לשמוע עם זה, אבל אם תיתנו לעצמכם את הרגע הזה, של האומץ הזה, אתם תראו לאן החיים יעיפו אתכם. ויש עוד איזה מסר כזה נחמד שאנחנו מדברות רגע, על... לפני שאת מגיעה למסר, כי אני רוצה שאת תסיימי עם המסר, אני רוצה לספר איזה סיפור אישי. אנחנו בקהילה שלי, ובכלל גם את בחיים שלך, אנחנו לומדות לונג'יביטי, שזה אריכות חיים בחיים. ויום אחד אני הגעתי אלייך בלחץ, ואני אומרת לך, נעמי, אני לא אספיק את זה ולא אספיק את זה, ולא אספיק לעשות בנג'י, ולא בטוח שאני אספיק לעשות אומגה, ועוד מלא מלא דברים. אז את אומרת לי, למה את בלחץ? יש לנו את כל החיים. אני הולכת לחיות פה עד גיל 137. ישר, תראי איך את משפיעה עליי. אמרתי, טוב, אני לא יודעת אם 137, עד 134, אני מצטרפת אלייך, וגם לקורס לונג'יביטי שלנו, לכל הבנות בקבוצת וואטסאפ, קראנו לקבוצה 134. אז ככה את משפיעה לטובה על אנשים. אז את משפיעה לטובה עליי, אני משפיעה לטובה על מישהו. עוד מעט הגולדן אאואר תהיה אפליקציה, ונשים בכל העולם ייפגשו אחת עם השנייה. ואני רוצה את הדקות האחרונות לנצל, אוקיי, שרגע תחשבי, תצאי רגע מהיום, ואחרי שכבר עשית את האפליקציה ואת הכל, אני רוצה לתת לך פריזמה רגע, כלפי העתיד, כלפי לא 134, אבל כמה שנים לפני, שאת 110, 120, ובאמת האפליקציה כבר שם דבר, כבר עוברת בטלפתיה בין אישה לאישה, ואת זאת שחתומה על כל החיבורים האלה. תני לי רגע את המחשבה, איך את רואה את הדבר הזה קורה. זה מאוד מרגש אותי, מכיוון שאני רואה את זה כשרשרת אנושית נשית, מכיוון שאנחנו באמת בגילאים 60 פלוס, רק בשנים האחרונות אנשים מתחילים להבין איזה כוח יש לגיל הזה. אנחנו כבר אחרי שהולדנו ילדים, נשים וגברים בגיל הזה בעצם הכסף אצלם בעיקר, יש להם הבנות על החיים שלהם, יש להם יכולת להבין את החיים שלהם, ואני רוצה להגיע למצב שתהיה שרשרת אנושית רב תרבותית, וזה הדבר המהותי מבחינתי, וזה לא משנה אם אני אשב כמו אישה נוצרייה, מוסלמית, הינדית, יהודייה, אנחנו נשים. וכשנשים נפגשות, משהו בלב מתרחב, וזה לא משנה בעצם באיזה סיטואציה אנחנו נפגשות, אני יכולה להיפגש עם אישה בארצות הברית, אין לי מושג אפילו מי היא, מה היא, נראית לי הודית, אולי, כאילו נראית לי הודית, ואנחנו מתחילות לדבר, פתאום אנחנו מבינות בעצם איזה קשרים אנושיים יש בינינו, והקטע הזה באמת עם ה-134 בא לי באמת בהבנה שאני באמצע החיים, כאילו אנשים שואלים אותי, מה מאוד מריץ אותך, מאוד מריץ אותך, סליחה, אני באמצע החיים, יש לי זמן לעשות את הכל, והחלום הכי גדול שלי, הנוסף, מעבר לגולדן אאואר, שאני בטוחה, אני רואה את זה, אני יודעת את זה, שזה יהיה שרשרת אנושית, נשית, בינלאומית מדהימה. אני רוצה לטוס לחלל. זה חדש, ידעתי שיהיה פה משהו חדש. לראות את הפריזמה מלמעלה, להסתכל על הדבר המופלא הזה שקוראים לו כדור הארץ, יש בו נשים וגברים, ואולי אני משפיעה שמה, והפרפרים יעופו מעליי מלמעלה, ואני יודע שאני עשיתי תיקון עולם, זה התיקון עולם שלי שאני מרגישה לחיי. תראי, הבינה תנהל את הכל, אז אנחנו נוכל לטוס לחלל. ונעמי, נעמת לי מאוד. אני אראה אותך בגולדן אאואר, בפייסבוק, באפליקציה שתכף תעלה, ואיזה כיף שנכנס לחיי, איזה כיף שנולדת ואיזה כיף שאת בחיים שלי. איזה כיף שאת בחיים שלי. ואנחנו עכשיו נסגור ונמשיך סולו שתינו. וזהו, תודה על המקום הזה שמאפשר את המקום הזה, באמת תודה לכם.